שלום חברים, ואנחנו כאן בפרק של מיינקראפט סורווייבל. אני עודד, ואנחנו נתחיל. רק דבר אחד, לפני שאנחנו מתחילים, אני עושה מין קוד כזה, שבעצם אתה... איך אני אסביר את זה? שאתה מת, הדברים שלך נשמרים. זה קוד כזה שאני אעשה, כי אני לא אוהב להתחיל כל הזמן שאין לי דברים אחרי שאני מת. אז עשיתי את זה, ואני מתחיל. טוב, אז מה שאנחנו נעשה בפרק הראשון זה נבנה בית, אולי נשיג קצת אוכל, נשיג מחסה קטן, ואנחנו נראה מה נעשה בהמשך. אנחנו מאוד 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 מקווים שהסדרה תצליח, ואולי אפילו נגמור את המשחק. הערוץ גיימינג הזה לא יעלה רק מיינקראפט, הוא יעלה כנראה גם בהמשך GTA ועוד מלא משחקים מגניבים, אולי אפילו NBA 2015. אנחנו ממש לא יודעים מה אנחנו נעלה. יכול להיות שאולי בחלק מהמשחקים יהיו איתי עוד כמה ילדים, משחקים שאני לא מתמחה בהם, אז יכול להיות שיהיו ילדים שיעזרו לי, אבל במיינקראפט אני אהיה לבד. טוב, בואו נתחיל בלהכין נשקים. כמובן שקודם כל חרב, מקוש, וגרזן. טוב, עכשיו הייתה פה כבשה, ואני אהרוג אותה כדי להכין מיטה. צריך 3 צמר כדי להכין מיטה, אני חושב, אני לא כל כך זוכר, אבל אני אראה, אני חושב שכן, 3. 2. 3. בואו נראה. כן, מיטה. אנחנו עכשיו נתחיל לחצוב קצת עצים ונבנה לנו בית קטן, זמני. זה לא יהיה סיפור ארוך, כי כרגע אנחנו בונים בית מאוד מאוד קטן, ועם הזמן אני ארחיב את הבית, ואולי נבנה גם ארמון גדול וכל מיני דברים מגניבים. נעשה לנו פה מבנה גדול בהמשך הסדרה. זה יהיה ממש מגניב, ואם אתם אוהבים אז תעשו סאבים וכמובן לייקים, שזה דברים חשובים מאוד מאוד לערוץ, כדי שאני אמשיך לעשות סרטונים.
אני אחצוב את העץ הזה ואנחנו נתחיל לבנות את הבית כבר. שלא יגיע מצב שאני אהיה בלילה ולא יהיה לי מחסה ומפלצות ירצחו אותי. אם מישהו רואה פה משהו מגניב וזה שאתם רוצים אולי לדעת, אז תנו תגובה ואני אענה לכם בתגובות. איפה נבנה את הבית? טוב, אני בינתיים יחפש מקום לבנות את הבית ואני אחזור אליכם. טוב, מצאתי את המקום. עשיתי פה קצת, עשיתי פה קצת מקום, חפרתי קצת, אבל אני חושב שזה יהיה בסדר. רק בשביל הבית אני עושה את זה. כרגע אל תשאלו למה אני עושה בית קטן, כי זה פשוט רק ההתחלה, ובהתחלה אף אחד לא עושה בתים ענקיים. אפילו לא חברים שלי שהם מאסטרים במיינקראפט ממש, ואפילו יותר טובים ממני, וגם להם יש ערוץ. אולי יום אחד אני אפילו אביא אותם קצת לעזור לנו במיינקראפט, והם ישיגו לנו פה מלא דברים, ונלך למחילות נעשה דברים מגניבים איתם ביחד. אולי אני אביא גם חברים שהם לא תמיד מבינים וזה. בקיצור, יהיה מגניב. טוב. בינתיים אני אמשיך לבנות. טוב, אני עומד לגמור. אני מקווה. אופס, נגמר. שכבה אחרונה. ויורדים. לעשות את הגג. די כבר. בג מטומטם, אל תתייחסו. בדיוק גמרתי. בום. אני אכין פה דלת ואני אעשה את הגג. זהו. עכשיו גג וגמרנו. אני אפתח את המיטה ואני אלך לישון במיינקראפט. לילה טוב. טוב.
עכשיו אני רוצה ללכת לחפש קצת אוכל. אנדרמן. אוי לא, אוי לא, אוי לא. 4 קריפרים. 4 קריפרים. אוי ויי. שיט. מזל. קריפר מניאק. נראה לי שלפרק הבא אני כבר אזמין את החבר שלי שיעזור לי פה קצת. קוראים לו אילן והוא ממש מגניב. לא בטוח שאני אביא אותו, אני כבר אומר, אז יכול להיות שהוא לא יבוא. אל תתפלו אם הוא לא, כי הוא ילד מאוד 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 עסוק וקשה לשכנע אותו. אבל אני יכול לנסות זה כמובן. וואו! לא, לא, לא! בושה. ספיידר זבל, עכשיו אני הולך להרוג אותו. אני הולך לפוצץ את המניאק הזה עכשיו. בוא. בוא המניאק, בוא. נו, נו מה? בוא המניאק. יש. וואו. אני רוצה לעשות קצת חלונות, אז אני אלך לחמם חול עכשיו. אני בינתיים יחצוב את החול, ושאני אגמור אני אמשיך. אז חזרנו אליכם, ואני בינתיים הוספתי פה כבר את החלונות כמו שאתם רואים, ושני תנורים, ובפרק הבא אנחנו נצא למיינינג, ואנחנו אולי נמצא איירון ונכין מקושים מאבנים, ולפרק הבא תחכה לכם הפתעה. ביי.